למצלמה, מי אתה? בוא נצלם עכשיו. זה למקרה ש... מה, אני מצלם פשוט... לא, כי אין לו סלולר בטלפון. מוד של 20 קילו, במבר פלייט של 20 קילו, ועוד במבר פלייט של 20 קילו. 60 קילו על המוד. גם פה, בלי שום קשר, גם פה מוד של 20 קילו. וואי, זה דבר, גם פה. שנייה, אתם נכנסים את המצלמה. מתרגשים? יופי. טוב שכך, אדרנלין זה טוב.